יצחק גרשון, שאנחנו מכירים אותו מאותו מנהל יד הבנקים, הוא תלמיד מחקר של אוניברסיטת תל אביב, מדבר על נושא בונים חדשים ומדים בצפון מרוקו בראשית המאה ה-20. יצחק. בסוף המאה ה-19 נוסדות בצפון מרוקו לשכות מסוניות, מסונים, בונים חופשיים, מעכשיו אני אשתמש פעם במסונים, פעם בבונים חופשיים, על פי הרשם. ההתחלה של הבונות החופשית במרוקו, כמה לא מפתיע, היא בטנג'ר. בטנג'ר חיה קהילה גדולה של נתינים זרים, אירופאים, ובתוכה קבוצה של נציגים קונסולריים ומסחריים בעלי השפעה רבה וכוח פוליטי רב, המצליחה להביא לשינויים רבים בצורה בה מאורגנת העיר. ונותנת הקבוצה הזאת לעיר, או לפחות לחלקים ממנה, מעין ניחוח אירופי, גם תרבותי, גם פיזי. כך שבטנג'ר נשתלים סממנים של מודרנה מוקדם יותר מאשר בערים אחרות של מרוקו. והדבר הוא טוב גם לגבי הבונות החופשית. לענייננו, המעניין הוא החלק והתפקיד שנוטלים יהודים בבניית הבונות החופשית בצפונה של מרוקו. הלשכה הראשונה שיש להם עדויות עליה נקראת ליניון, הלשכה ליניון, בשם תקופתית האיחוד, אם אתם רוצים, המסונפת ללשכה הגדולה של צרפת, לגרן קוריון בפרנס. האיש המקים אותה, אחד האנשים המקימים אותה, הוא בנקאי יהודי ידוע, הנציג במרוקו של חברת התחבורה הלאומית הצרפתית, פאקה, ולכן הלשכה שהוא מייסד מסונפת לצרפת. חיים בן שמעון, הוא ידוע האיש. איש עשיר מאוד כמובן, מראשי הקהילה. סביב הלשכה ליניון יש תככים רבים. היות והיא מסונפת לארגון צרפתי. ודבר זה לא מוצא חן בעיני נתינים של מדינות אירופאיות אחרות, לא בעיני בריטים ולא בעיני ספרדים ולא בעיני יותר. כך שלאחר זמן מה אנו לא שומעים יותר עליה. אך חיים בן שמעון לא מתייאש. הוא נחוש להחדיר את המסוניות, את הבונות החופשית למרוקו. וב-881 הוא מייסד לשכה חדשה, לשכה שאינה מסונפת רשמית לשום ארגון אירופאי, אל מוגרב אל עצמא. הפעם שימו לב, השם הוא גם כן לא שם צרפתי, אלא שם כאילו מרוקאי, מוגרב אל עצמא. למוגרב אל עצמא לא הייתה לשכה גדולה, וגם היא לא האריכה ימים רבים. ובכל זאת, השפעתה הייתה ענקית, כי בעקבותיה ומתוכה נוסדו לשכות רבות אחרות. הפעם, לשכות בעלות אוריינטציות לאומיות שונות, לשכות שתהיינה מסונפות מן האוריינטים הצרפתיים, מן האוריינטים הבריטיים ומן האוריינטים הספרדיים. אבל נחזור למוגרב אל עצמא. יש לנו את רשימת חבריה מ-1882. 46 חברים, לא רע רשימה. מתוכם 27 נוצרים, 2 מוסלמים ו-17 יהודים. 17 יהודים מתוך 46. זה אחוז שהוא ללא פרופורציה עם חשיבותם המספרית בעיר של היהודים. וכשבודקים את השמות, מוצאים את שמנה וסלטה של הקהילה. מלבד חיים בן שמעון, רשומים שם הפעם פימיינטה, ידוע, העיתונאי המפורסם שמילא גם תפקידים בקהילה,
הבנקאי יצחק בן צור, שהיה אחר כך כמה פעמים ראש הקהילה, שאול זגון, חיים אמר, משה טולדנו, שאול הזנקות, משה מרשה וקסיס, והמשפחות המיוחסות ביותר. בסוף שנות ה-80 של המאה, כך אלמוג רמירצה מתפוצץ, וקמות לשכות רבות מסונפות, כפי שאמרתי, לארגונים שונים, לאומיים שונים. הלשכה ווליביליס היא בעלת אפיליאציה צרפתית, הלשכה קורניישן היא בעלת אפיליאציה בריטית, ולשכות רבות בעלות אפיליאציה ספרדית, אני אדבר עליהן. אני אתרכז בלשכות הספרדיות משתי סיבות. אחת, כי הן היו רבות מאוד והן היו עיקר המסוניות בצפון מרוקו. קורניישן הייתה לשכה מאוד קטנה, ווליביליס הייתה לשכה בינונית ולא גדלה, אחר כך נתנה כשני עשורים אחר כך, נתנה, בוא נגיד, הקימה לשכת בת, ובעיקר המסונים בצפון מרוקו היו מסונים בעל אפיליאציה לספרד. והדבר השני, על חטאיי צריך גם כן להכות. ובכן, אני בעיקר בדקתי את מה שיכולתי לבדוק, זאת אומרת, את הלשכות הספרדיות שעליהן יש לנו באמת הרבה חומר. יש לנו. מצאתי בחיפושים די רבים הרבה חומר. בתקופה הזו, בספרד, בסוף המאה ה-19, קיימים ארגונים מסונים שונים המתחרים ביניהם, וכולם מנסים לקיים פעילות מטעמם במרוקו. הגרן אוריינטה דה אספניה מקים ב-1881, גם כן יחד כמעט עם אלמוג רמירצה, לשכה בטטואן, מתחרה כאילו בטטואן. לוז דה מרואטוס, אור במרוקו, בספרדית. יש לה גם אחר כך, מאוחר יותר, היא מקימה באותו עשור שתי לשכות בטנג'ר, סולטנה ואסאג. הגרן אוריינטה נציונל דה אספניה, זה כמעט אותו השם, אבל זה ארגון אחר, מקים בטנג'ר ב-1887 את טינג'יס ואת האוניון האיברו-אפריקאי. ב-1894 היא מקימה את הלשכה שתהפוך לחשובה ביותר בצפון מרוקו, לשכה ענקית יחסית, עבדל עזיז. שימו לב גם לשם, לא מקרי, עבדל עזיז. ב-1889 שני הארגונים המתחרים הספרדים האלה מתאחדים לארגון אחד, הגרנדה אוריינטה אספניה. ועד סוף המאה הוא שולט על כל לשכות טנג'ר וטטואן. על הסיידה, על עבדל עזיז, על האוניון האפריקנה בטנג'ר, על טריאנגולו בטנג'ר, על לוז דה מרואטוס וטטואן, והוא גם, הארגון הזה גם מייסד לשכות בערים אחרות במרוקו. ברבאט, מעניין, לוז דה רבאט, בשם ספרדי, כנראה יהודים מצפון מרוקו שהגיעו לפס, לשכה בשם פס, בפס כמובן, ולשכה בשם קסלקיביר באלקסה. מאוחר יותר תקים גם לשכות בקזבלנקה ובמקומות רבים. בעשור האחרון של המאה ה-19 מתקיים, מנסה להתקיים אם ככה במרוקו ארגון עצמאי, גרן לוקיה אינדפנדיאנטה למרוקוס, שמקיימת שלוש לשכות, אנטריסיה, העלוויה והפרוגרסיה. פרוגרסיה בספרדית זה, נו, קדמה. שלושת הלשכות האלה חיות מעט מאוד זמן, והארגון הזה גם כן חי מעט מאוד זמן ולא שומעים עליו. אם כך, מראשית המאה ה-20 עולה המשקל במרוקו של הגרנדה אוריינטה אספניול. מלבד הלשכות שדיברתי עליהן, מתווספות לשכות חברות. ב-1905 הלשכה מורייטה בטנג'ר, פיאט לוקס בטנג'ר, ב-1906 הלשכה סיינציה ליברטה בטנג'ר, סיינציה ליברטה, מדע וחירות. ב-1912 הלשכה פרנסיסקו פרר בטנג'ר. בטטואן מלבד הלוז דה מרואטוס, הלשכה לאפריקנה, הלשכה אלפא, הלשכה אטלנטיקה, הלשכה אוריינטה, הלשכה פליסידה, המון לשכות. 1910
19, אחר כך היא הלשכה קריסון, ומאוחר יותר הלשכה הלפית. בקיצור, תפיסה מסונית מרשימה מהארגון הספרדי הזה בצפון מרוקו. אבל אנחנו רצינו לדבר על יהודים, על זה איפה היהודים. מתוך הדוחות ששולחות הרשפות בטנג'ה, לגרם באוריינטה אספניות, אנו רואים כמות מדהימה של יהודים, כחברים וכנושאים תפקידים מרכזיים ברשפות. אביא רק כמה דוגמאות כמובן, כי אי אפשר לעבור עליה משנים שונות, כדי לסבר את האור. ב-1906, נושאי התפקידים בלשכה מורייטה, שנוסדה כמה חודשים לפני כן, פחות משנה לפני כן, הם הוונרב למאסטר, ראש הלשכה, אני אגיד את זה בעברית מעכשיו, ראש הלשכה סמואל גוויטה, סמואל גוויטה היה רופא יהודי בספרד, בטנג'ר, ספרדי, שהיה הרופא של הקומיסיון דיג'יין המפורסמת של טנג'ר, האיש שהקים בטנג'ר את הארמנדד היספנו-יהודה וכך הלאה, איש רב פעלים. מבקר ומבקרים, יש שני מבקרים בלשכה הזאת, פרנסיסקו לורנטה, כפי שאתם מבינים לפי השם נוצרי, ומשה בניתח. נואם, זה גם אחד התפקידים המרכזיים בלשכה, חוסה מריה, מוררה איבנס, שוב של נוצרי לחלוטין, ומזכיר רמון איבנס. שנה אחר כך, 1907, נושא התפקידים הם כאלה, ראש הלשכה סמואל גוויטה, מבקרים פרנסיסקו לורנטה ומשה בניתח, נואם שלום לוי, מזכיר יוסף פיני. וכך זה יימשך עד סוף הלשכה מורייטה. כל נושאי התפקידים בה יהיו יהודים, ומדי פעם יהיה זה עלה תאנה גוי, נוצרי. גם בסיינציה ליברטה המצב דומה, ורוב התפקידים ממולאים על ידי יהודים. נתקדם בזמן ונסתכל לא רק על הראשים, לא רק על נושאי התפקידים, אלא על החברים וההתקדמות שלהם בתוך הרשמות. אביא כדוגמה את השנה 1912, שנה אחת מקרית בינתיים, ואת המצב הפער בשתי הלשכות הגדולות והחשובות ביותר, עבדל עזיז, שכפי שאמרתי, באמת הלשכה החשובה ביותר, ומורייטה, שהיא השנייה החשובה ביותר, גם היא לשכה גדולה מאוד וחשובה מאוד. בדצמבר 1911, זאת אומרת לקראת 1912, נבחרו בעבדל עזיז כנשיא סנטיאגו אוטרו, כמבקרים אנטוניו בואנו ויצחק בן דריהן, כנואם חואקין צפרה וכמזכיר חיים כהן. זאת אומרת שיש לנו גם כן כמה יהודים גם בעבדל עזיז. במורייטה המצב הרבה יותר פשוט, נשיא סמואל גוויטה, מבקרים משה אזואלוס ודוד בוזגלו, נואם שלום לוי ומזכיר לאון. נסתכל אתה על החברים שיש, החברים הפשוטים באותן לשכות. החברים, שבו נראה את החברים שעלו בדרגה, כי במסוניות יש דרגות, עולים בדרגה מקבלו פשוט כן, עד הדרגה 33, שזה השיא, קבלו קדוש קוראים לזה, אביר קדוש, הדרגה הכי גבוהה, אליה הגיעו רק כמה וכמה אנשים, ביניהם כמובן שמואל גוויטה. בעבדל עזיז, הוא עלו בדרגה באותה שנה, בשנת 1912. מוחמד בן אל-ממון, מוחמד בן אל-מקי, דוד גרשון, יצחק אזנקוט, יצחק לוי, חיים לוי, יצחק שוקרון, יעקב סננס, שלמה מדינה, חסינטו אלוורס, מנואל קבאיירו ומשה אזנקוט. שמונה יהודים מתוך 12. התקבלו כחדשים בעבדל עזיז, אלה שמתקבלים כחדשים. אברהם מיארה, יעקב בן סימון, משה ישראל, יעקב כהן, חיים אזגי, חיים אזגי זה חיים אזגי, אזגי זה כמו אזגוי, יוסף נהון, משה אזנקוט, אמרם מכניש, חסינטו אלוורס, מנואל קבאיירו, מרקוס כהן, שמעון בן שימור, ליאון סרגו, יעקב בנג'ו, אלחנדרו למופברי וסעדיה טראי. 13 יהודים מתוך 16. זה בעבדל עזיז.
הייתה דבר הרבה יותר פשוט. למורה הייתה מתקבלים כחדשים באותה שנה אליאס עוזיאל ויוסף בן יאיר, פרנציסקו לורנטה, שזה בנו של המבקר בחוצי קפסטה, עוד נוצרי, אברהם אלעזר ויהודה פימנטה ואברהם דולדנו ובסחוד קסיאל ויצחק קירוב וחביב רופא ויוסף בן שמחון ויצחק בן דריאן ולאון פרנצ'י, 11 יהודים מתוך 13. להלוות אתכם עם אלה שהועלו בדרגה גם עם השמות או עם צורך? כן, כן, כן. כן, אוקיי. אז הועלו בדרגה במורייתא ב-1912. משה עדן ואברהם כהן ואהרון יצחק כהן ואברהם בן שטרית ושם טוב בוטבור ופרנסיסקו פרסיגו ומימון כהן אנטוניו וול ושלמה יצחק בן לורו ולוי ישראל וסלומון בן שמחון ויון יצחק בן לורו וסון בן לול יוסף חימה דומינגו מסיגה אליאס הזגורי ואליהו הזגורי יצחק בן תסרוח פרננדו מונטיה רויס, משה לוי, אליהו בן שימול ושמואל גוויטה שעולה בדרגה וקיבל ב-1912 את הדרגה הגדולה ביותר, מספר 33, קבלו קדוש, אוויר קדוש של 17 יהודים הועלו בדרגה במורייתא מתוך 21. אני חושב ש... אולי זה מוקדם להסיק מסקנות, אז אני לא אסיק מסקנות, אני אשאיר את זה לכם. המצב דומה לגמרי בסיינציה איליברטה, שיהיה לכם ברור, המצב קצת שונה בפיאט לוקס. בפיאט לוקס יש קצת פחות יהודים, זאת אומרת הם לא רוב מוחלט, אבל הם רבים גם. מה קורה בטטואן? אני יהודי טטואן, ובטטואן לא יודעים לכתוב. אז לשכות טטואן מתנהלות בצורה פחות פומבית ולא שולחות דוחות סדירים ומדויקים. כשאני אומר לא שולחות דוחות סדירים ומדויקים, זה אולי טעות. לא שולחות דוחות כלל. אבל יש לנו רמזים ואינדיקציות. לדוגמה, הלשכה הספרדית הגדולה, הגרנד אוריינטה אספניון, מקיימת מונטפיו מסוניקו בנפיק. מונטפיו אומר מעין חברה לעזרה הדדית ולצדקה, לצורכי צדקה ועזרה לאוכלוסיות מוחלשות בעקבות שיטפונות, בצורות וכדומה. חברי הלשכות השונות שיכולים ורוצים נותנים סכום כסף מוגדר, לא מה שכל אחד רוצה, אלא סכום כסף ידוע ומוגדר, קבוע למונטפיו כל שנה, מי שרוצה. ב-1905, אז אנחנו יש לנו את הרשימה של מי נתן. בתקופה הזאת, ב-1905, יש בטטואן שתי לשכות לא גדולות. לוס דה מז'ואטוס, כפי שאמרנו, והצלב עמדה שרק עכשיו קמה בקושי היא קיימת. אז רשומים במונטפיו הזה 204 תורמים בכל ספרד ומרוק. מתוכם, ב-1905, 53 אנשים חדשים נתנו כסף למונטפיו. מתוך 53 יש 18 שמות יהודיים, וכולם, תסלחו לי אבל אני פשוט מכיר אותם, כולם מטטואן. חלק מן הרשומים הם בעל ואישה, למרות שאין נשים בלשכות המסוניות באותה תקופה. אין נשים בכלל בלשכות המסוניות, לכל אורך הלשכות המסוניות בצפון מרוקו, אין נשים. אז מה פתאום רשומות נשים? זאת אומרת שרוצים לתת כפול מהסטנדרט. ביניהם, אם נגיד את זה, אבל אחי לא נמצא פה, אז אני יכול להגיד את זה בחופשיות. ביניהם כמובן מצאתי את סבי, יעקב גרשון, שרשם גם את אחותו, קלרה גרשון, קלרה גרשון, היות ואז הוא היה צעיר ולא היה נשוי בינתיים. מכאן שבטטואן יש הרבה יהודים בין המסונים, והם פעילים ומזדהים עם פעולות המסוניות, והם גם היהודים בתוך טטואן, מתוך אלה שיכולים לתת. זאת אומרת שיש לנו במסונים שטטואן את השכבה העשירה של יהודי טטואן.
אנו גם יודעים שיהודים נתתו עלינו חברים בלשכות טנג'ר, למשל סמואל בן תולילה, יצחק בן תולילה חצ'ואל, אהרן גרסון בן עשאיה, חיים כהן ישראל. חיים כהן היה בשנות ה-30 מזכיר הקהילה בגלל. הוא היה נשיא חברת הגדיל תורה לחינוך. הוא היה מחדש ביקור חולים, תוכת ביקור חולים בטטואן. זאת אומרת, היה לראשי הקהילה בטטואן, והוא היה רשום בטנג'ר. זה לא מכיר גם כן, מפחדים להיות מסונים בטטואן, והולכים להיות מסונים או בטנג'ר או בסאוטה או בכל מקום הזה. האיש כתב עבודה אגב מסונית יפפייה, שנקראת רליגיון עם מסונריה, דת ומסונים. מעניין מאוד שיהודי כותב על דת ומסוניות. ב-1938 האיש נכנס על היותו מסון בעבר, זאת אומרת שבאותה תקופה הוא כבר לא היה מסון, הוא נכנס ב-5,000 פסטות, צפון נכבד באותה תקופה, ואחר כך כמובן נשפט ונרקד. יש עוד הרבה מאוד יהודים מטטואן שהיו בלשכות טנג'ר, אצל בן ממן, אצל כן, בן בן תולילה, אני לא אראה אתכם בשביל. יהודים מטטואן היו חברים בלשכות טנג'ר ובלשכות צאוטה, משום שבטטואן, מהר מאוד, עם מחלת הפרוטקטורט הספרדי ב-1912, המסונים החלו להיות נרדפים. בטטואן הרבה יותר מאשר בטנג'ר. אנחנו צריכים להבין שבאותה תקופה יש מלוכה בספרד. מלוכה לא רואה בעין טובה את המסוניות. אם היא לא רואה בעין טובה את המסוניות בספרד, אבל נותנת לה איכשהו לחיות, במרוקו היא מנסה להגביל את זה בצורה יותר חדה. ב-23, כ-10 שנים אחרי החלת הפרוטקטורט הספרדי, יש הדיקטטורה של פרימו דה ריברה, הדיקטטורה של פרימו דה ריברה עוד מקשה עוד יותר על המסונים של צפון מרוקו, וכמובן על המסונים שלו. ואחר כך יש לנו את הרפובליקה. המסונים ייחלו לרפובליקה, קיבלו אותה כמושיעה. ובספרד באמת, קודם כל היו בין הרפובליקנים, ובין אפילו השרים הרפובליקנים היו הרבה מסונים, אז בספרד זו הייתה תקופה טובה למסונים. בצפון מרוקו בכלל לא. בצפון מרוקו בכלל לא, משום שהרפובליקה השאירה או הביאה כנציב עליון, כאלטו קומיסריו במרוקו, אדם שהיה גם לפני הרפובליקה, לופס פרה, והוא היה אנטי מסון בצורה ברורה, קשה, והוא רדף ברפובליקה את המסונים הרבה יותר בחופשיות מאשר קודם. וגם קראו כמה דברים במסגרת הרפובליקה הזאת, במסגרת הרפובליקה אתם יודעים שהיו מלחמות תוך כדי הרפובליקה בין כל מיני זה. ב-1932 יש לה את הסמוכיאדה, מין ניסיון של התקוממות של הצבא, אז המסונים במרוקו סובלים. ב-1934 יש התקוממות באטוניאס מאוד גדולה של פרנקו הגנרל, שאחר כך יהיה מפורסם כמובן, דיכא אותה ביד קשה מאוד, כמובן שזה גם כן, איך אומרים, הזדמנות מצוינת לדכא את המסונים במרוקו. זאת אומרת, המסונים בצפון מרוקו הנשלטת על ידי ספרד, בפרוטקטורט הספרדי, סבלו הרבה, לא במקרה, יש לנו עדויות ברורות שב-34, בעת ההתכוננות של אסטוריאס הזאת, המסונים בצפון מרוקו שרפו חומר. לא רק שלא שלחו חומר, אלא מעט חומר שהיה להם גם שרפו אותו, כדי להיות בטוחים ששום דבר. ובכן הם די נרדפים, המסונים. נרדפים היו להם מילה מוגזמת, בכל מקרה לא ראו את פעילותם בעין יפה, והצרו את צעדיהם בכל צורה בדרך שיחזור. אני עושה קפיצה בזמן כדי לסיים, כי גם אומרים לי שאני צריך לסיים, אני עושה עם ככה קפיצה בזמן, ואנחנו יודעים שב-36 יש שוב התקוממות של גנרלים ונפתחת מלחמת אזרחים בספרד, במרוקו, מרוקו, צפון מרוקו. הפרוטקטורט הספרדי נשלט בצורה מוחלטת מההתחלה על ידי הצבא המתקומם, על ידי פרנקו והפלנרכיסטים, והמסונים סובלים בצורה מיידית. זאת אומרת, לתוך המלחמה, בספרד,
הפלנכיסטים והצבא של פרנקו, איפה שהם היו, הרגו מסונים במשפט שדה בלי להסתכל פעמיים, גם בצפון מרוקו, הרגו מסונים במשפט שדה בלי להסתכל פעמיים, ויש לנו כמה יהודים במליליה, בסאוטה, בטנצ'ר, שמתו בימים הראשונים של שנהרגו בימים הראשונים של ההתקוממות, על היותם מסונים. ויש כמה שנעשו ונכלאו בבית הסוהר של המון תיאטרו בסאוטה על היותם מסונים, אני מדבר על יהודים, נוצרים כמובן בכמות אדירה, ויש כמה שנכלאו במחנה עבודה, במחנה הריכוז אל מוגוטה של עיריית טטואן על היותם מסונים. יש רבים, עשרות, שפשוט ברחו מאותו, בימים הראשונים של ההתקוממות, ברחו מטטואן, מלטנג'ר, מלקזבלנקה, מלאוראן, לאיפה שהם. תוך כדי המלחמה, אם ככה, יש רדיפת מסונים. מיד בסוף המלחמה, פרנקו במרץ 40, מקים חוק מיידי שהוא עושה, מקים בית משפט מיוחד למסונים. בית המשפט הזה אוסף חומר רב על כל מי שהיה מסון אי פעם, כמובן גם על היהודים מצפון מרוקו. והוא רוצה כמובן לשפוט אותם. שני יהודים נשפטים מיידית. ל-12 שנה ויום, ונכלאים, ונאסרים בבית סוהר ל-12 שנה ויום. ואז, הפלא ופלא, השלטונות הפרוטקטורט במרוקו אומרים, רגע, אז אי אפשר, בית הדין הזה לא רשאי לשפוט יהודים או מוסלמים שהם נתינים מרוקאים. גם אם הם היו מסונים וגם רק אנחנו, שלטונות הפרוטקטורט יכולים לשפוט. יש על זה ויכוח משפטי שנמשך לאורך כמעט שנתיים, בסופו של דבר מנצח כמובן המנצחים שלטונות הפרוטקטורט, והיהודים לא נשפטים על ידי בית המשפט, אלא על ידי שלטונות הפרוטקטורט. שלטונות הפרוטקטורט, מה שהוא עושה, זה דבר ברור, הוא נותן להם קנסות. מפה עד להודעה חדשה, ושולח אותם לחופשי. ממלא את הכיסים ושולח אותם לחופשי. אבל תוך הניסיון הזה של בית הדין לשפוט את המסונים, יש לנו תיקים רבים, חומר רב על היהודים המסונים. החומר הרב הזה נותן לנו שמות, נותן לנו כינויים שלהם, לא מעניין לדעת מה הכינויים שהם נתנו לזה כינויים, האם קראו להם הרצל או סתם קלומנסו, ויש גם וגם כמובן, על הלשכות שלהם, על העבודות שהם כתבו, על כמה שנים הם היו, על מי החברותא הזאת שלהם ומה היה. בקיצור, אנחנו יכולים ללמוד הרבה מאוד דברים על המסורת. אני תקווה באמת שנלמד את הדברים האלה ונדע קצת יותר על אחד, על הווי החיים, כי זה הווי חיים של היהודים בצפון מרוקו, או לפחות של השכבה העשירה יותר של היהודים במרוקו, אבל שנדע גם על הערכים שלהם, אפשר ללמוד על הערכים שלהם ועל יחסיהם עצמם ולנוכרים הסובבים. תודה רבה. שהביא לנו זווית אחרת, נוספת באמת ליבון מעניין של הרצאות על נושאים שונים, וצוהר לדור הצעיר, אם כי יצחק כתב אני פחות או יותר באותם שנים. זהו, סיימנו את המושב הראשון בקורי מחקר, ופרופסור בר אשר יש לו הודעה, בבקשה. שלום לכל הנמצאים כאן, אני מזכיר שעכשיו אנחנו עומדים לקבלת הפנים בקומת הכניסה, ואחרי זה יש סיור מודרך למי שמעוניין בהכרת הבניין ותולדותיו, יש סיור שימשך כחצי שעה מיד אחרי קבלת הפנים, ברבע לשבע בדיוק אנחנו מתכנסים כאן לערב המחקרי, להרצאה ולערב המוזיקלי.
רבע לשבע בדיוק.